זרקת לי את המשקולת בתוך המוח. מה קרה? אכלתי משקולת לעין. לירון, למים, מה זה? תראה למצלמה. שלכם. לא רואים את הפנים. איך קוראים לו? לקח תמונה ותשחרר. איך קוראים לו? שוב, תראה, יש לו בפה. זה הדק שלך, לא? תסתכל, לירון. איפה הסתכל? תסתכל, הוא רוצה להכיר. תן לו, תעשה תמונה, תן לו רוצה תמונה. להכיר. תן לו תמונה, ויינר. אתה אומר חבל על... תן לו אחד תמונה לפחות, שיהיה לי. קח, תחזיק אותו. אני אחזיק דג. תעשה תמונה, יקי. הווידאו. לא, אני לא רוצה את זה, אני משחרר אותו, יאללה. שחרר. לפחות עשיתי את שלי. קיבלתי משקולת לעין ויוצא לגרוף. מה? גם לך ימינה. רגע, איפה מה שהיה שלי, דן?